בסרטון הקודם ראינו דימויים של האם הטובה, הגיבורה, שמקריבה את חייה למען הילדים שלה. אבל ישנם גם דימויים שחורגים מהדימוי האידיאלי הזה. דימויים של אימהות שמפרות את הטאבו הבסיסי של האימהות, ומעדיפות את חייהן שלהן על פני החיים של הילדים שלהן. אימהות שעוברות הפלות חשאיות במחנות, ואימהות שנוטשות את הילדים שלהן. המחקר והשיח הציבורי נמנעו כמובן מעיסוק בדימויים ובחוויות כאלו. דוגמה לדימוי כזה נמצאת בספר המאויר של האומנית הישראלית ניצולת השואה, שושנה נוימן, ילדות בממלכת המוות. באחד הפרקים בספר היא מספרת על מסע המוות שארך כשישה שבועות בדרך לגטו ברשד, הבוץ התובעני, הקור העז, הגשם והשלגים, הרעב והאכזריות של החיילים הרומנים. באיור שמלווה את התיאור נראית שיירה צועדת על גשר שחוצה תעלה קטנה ועליו עומדת אישה שמשליכה את הילד שלה למים. בקדמת הציור מצד ימין מופיעה הכתובת "אל תזרקו אותי". האיור מצויר כשרבוט מרושל ומטושטש. נדמה שהעמימות שלו משקפת את חוסר היכולת של נוימן לשחזר את האירוע הטראומטי באופן מלא. במקום להחיות אותו במדויק, היא מטשטשת אותו. וככה היא מרככת את הזוועה ומרחיקה אותה מהצופה, אולי היא מרחיקה אותה מהזיכרון שלה עצמה. רוב הדימויים שחותרים תחת סמל האם הטובה שמקריבה את עצמה, מופיעים באומנות של בנות הדור השני. הדימויים האלה לא מתייחסים רק לחוויית האימהות בתקופת השואה, אלא גם למערכת היחסים המורכבת בין הבנות לבין האימהות שלהן, ניצולות השואה אחרי המלחמה. לאחר השואה ניסו רוב הניצולות הצעירות לשקם את החיים שלהן, להתחתן וללדת ילדים. אבל המציאות הכתה בהן. הטראומה של השואה, הזיכרונות, המצב הנפשי שלהן, הבדידות, קשיי ההגירה, ההתקשרות המהירה לבני זוג עוד במחנות העקורים והיעדר משפחה מורחבת, הביאו רבות מהן למצב של אבל כרוני ובלתי מעובד שגרם להן לעיסוק עצמי תמידי. בצד השני עמדו הילדים שלהן, שהתמודדו עם הורים פגועים, לפעמים לא מתפקדים, לפעמים מגוננים מדי. חלקם הזדהו עם המצוקות של ההורים וביקשו לפצות אותם על מה שהם עברו. הבנות חולקות זהות מגדרית עם האימא, ולכן הן מזדהות במיוחד עם הסבל שהיא חפתה בזמן השואה ולאחריה. כתוצאה מזה, דמות האם ומערכת היחסים איתה הן אלה שעומדות במרכז העבודות של אומניות הדור השני. בעבודות שלהן, דמות האם היא לא חד-ממדית והרואית, אלא היא דמות מורכבת, מסוכסכת. לפעמים היא אפילו דמות אפלה, שהעבר משתלט על החיים שלה ועל החיים של הבת שלה. הדימוי האימהי, הלא חיובי הזה, הוא גם תולדה של תהליך כללי שהתרחש באומנות הפמיניסטית. מאז שנות ה-70 אומניות ניסו לשבור את הדימוי האמהי המקובל באומנות המערבית, שהתמקד עד אז בדמויות אמהיות קדושות כמו המדונה, או טובות כמו האם הבורגנית. במקום זה, האומניות מהדור חדש הציגו צורות מגוונות של אימהות, שמובאות הרבה פעמים דווקא מנקודת המבט של הבת. דוגמה שלא קשורה לשואה היא היצירה אימא של האמנית הצרפתייה לואיז בורז'ואה. עכבישה ענקית עשויה מברזל, שמרמזת על הכוחות העצומים של דמות האם, והיא מעלה מטאפורות מסורתיות וסותרות שקשורות בנשים, כמו לכידה, הריגה והגנה. נחזור ליצירה של בנות הדור השני. מרים ברוק כהן, אומנית ישראלית, מספרת על חוויות קשות מאוד שעברו עליה בצל האם הניצולה, שכללו אלימות מילולית. במרכז ההריג שהיא הרגה, דימוי של שפתיים ענקיות. הפה העצום הוא הפה של האם. והממדים הסוריאליסטיים שלו משחזרים את נקודת המבט היהודית של ברוט כהן, שבה המילים של האימא מילאו את כל העולם, הכאיבו והפחידו מאוד. הפה משוך ימינה, וממנו משתלשלים חוטים שמזכירים קצף של רוק שיוצא כמו בהתקפת טירוף. הבד מתפורר, והפה חשוף וללא שיניים, ולמרות שהשפתיים עשויות בצבע אדום חושני, הפה לא משדר מיניות, אלא יוצר תחושה של מוות ואין אונים. היצירה של האומנית הישראלית, עיינה פרידמן, עוסקת גם היא ביחסים הסבוכים בינה לבין אימא שלה, שהייתה בעקבות הטראומה של השואה, אימא המגוננת, אולי אפילו חונקת. שם היצירה, הפייתה, מתייחס לדמות של מריה שמערסלת את בנה ישו לאחר שהוא רד מהצלב. זה, כידוע, דימוי נוצרי מערבי של אם שמקוננת על הילד המת שלה. ביצירה של פרידמן הוא מעלה אסוציאציה לקורבנות כפולה של האם ושל הבת. אבל בעוד שמריה מהפייתה מתאבלת על הבן המת שלה, אצל פרידמן האמא עושה הכל כדי לא להגיע למצב הזה, והיא מגנה ככל יכולתה על, ה... על הילדה שלה, והיא קולטת אותה בתוך הגוף שלה. הילדה העטופה בוועד שמחובר לאמא בסיכות, מוגנת כמו עובר ברחם, אבל היא גם חנוכה ואטומה, והיא לא יכולה לגדול ולהשתחרר. הפסיכותרפיסטי דינה ורדי טוענת שהורים ניצולי שואה ובייחוד האימהות נטו לחוש פחדים מופרזים ביחס לילדים שלהם כתוצאה מזיכרונות השואה שגרמו להם לראות את המציאות דרך מסננת של חרדות. מציאות שבה כל רגע יכול להתרחש אסון. הפחד הזה גרם לאימהות לשמור על הילדים קרוב ככל האפשר. עבודה נוספת של פרידמן היא אישה גולם. במרכז העבודה נמצא דמות האם, דמות מתכת עצומה עם ידיים שנראות כמו קרסים, היא מחזיקה בחוטים שמחוברים לקופסאות אור, ובהן תצלומים של חלקי גוף נשי של הבת. הבת היא כמו מריונטה שנשלטת על ידי האימא. היא קטועה והיא לא יכולה לפרוץ החוצה, היא גולם שמקובע לעולם באותו השלב. מצד שני, בחלק מהקופסאות הבת נראית ישנה ושלווה. אולי היא לא רוצה או פוחדת לפרוץ את הגבולות. לאימא פנים עדינות ומיוסרות, שמקנות לה רוח ואנושיות, אולי גם קורבניות, וזה מסביר את הרצון של הבת להישאר כבולה. הדיוקן השבור של האמנית האמריקאית מינה כהן, מספר על הנפש החצויה שלה כבת, בין הניסיון לרצות את אימא שלה, ובין הניסיון לפתח זהות עצמאית ונפרדת. מעל הדיוקן העצמי נכתב כשהומצאו הגרבונים, הייתי נואשת לזוג משלי. היא אמרה, כשהייתי בגילך, היה לי נעוץ אקדח בגב. זה משפט נורא ומשתק, הוא הוא משקף את חוסר היכולת של האימא להזדהות עם הרצונות של הבת, ואולי אפילו חוסר רצון בלתי מודע לאפשר לה להתבגר ולהפוך לאישה. תוך כדי כך, היא מעמיסה עליה את העבר האלים שהיא חפתה. את התיקון כהן יוצרת בדור השלישי. על ידי חוויית אימהות אחרת. מצד ימין למעלה, היא מקמה תצלום של הבת והחברות המתבגרות שלה מגונדרות לקראת נשף סיום. לעומת אימא שלה, כהן מנסה להתגבר על פער הדורות, להזדהות עם הרצונות של הבת ולאפשר לה להתבגר. ביחידה הזו ראינו שאומניות שונות מתייחסות באופן שונה לדמות האם. חלקן ממשיכות את דגם הגבורה ומציגות אימהות שמגינות על הילדים שלהן בחירוף נפש גם רגע לפני המוות, וחלקן מציעות דגמים אחרים, כמו בנות הדור השני, שאצלן מותאם מופיעה כדמות מורכבת, שהכישורים ההוריים שלה הושפעו באופן קיצוני מטראומת השואה. ביחידות הבאות נראה שבנות הדור השני מתמודדות ביצירות שלהן עם שאלות נוספות ובלתי פתורות על מה שקרה לאימא שלהן בשואה, בייחוד בהיבטים שקשורים בנשיות ובפגיעות מיניות.